היה כדורגל טוב, היה קצב טוב, שתי הקבוצות שיחקו כדורגל יפה. אני חושב שהיה לנו משחק טוב מאוד היום. אנחנו מוכזבים מהתוצאה מאוד, אבל היו לנו הרבה רגעים טובים במשחק, הרבה רגעים ששחקנו כדורגל יפה. הגענו להמון מצבים, לא תרגלנו אותם לשערים לצערי, אבל אנחנו לוקחים לא מעט דברים, די הרבה דברים טובים מהמשחק הזה. אנחנו כבר עם הפנים קבוצה, יש בשחקנים מספיק טובים, מספיק בוגרים, אנחנו יודעים בדיוק מה הציפיות מאיתנו. היה לנו כדורגל טוב היום, ואני מקווה שאנחנו במשחקים הבאים נתרגם את זה לניצחונות. ספק שהקבוצה עברה שינוי גדול, הקבוצה נראית אחרת, הקבוצה היא חדשה לגמרי. האכזבה שלנו היא גדולה מאוד היום, מאוד, כי התכוננו למשחק הזה כמו שצריך. עבדנו טוב בתקופה האחרונה, הפסדנו וזה מאכזב. אבל כמו שאמרתי, יש קבוצה טובה, יש שחקנים טובים, אנחנו כבר עם הפנים קדימה. 9-10 דקות ראשונות הם היו יותר טובים מאיתנו, הם לחצו אותנו, הביכו אותנו ב-10 דקות הראשונות. אחר כך הייתה שליטה מלאה שלנו, יצרנו הרבה מצבי הפקעה. לא ניצלנו, מחצית שנייה זה חזר על עצמו, 10 דקות ראשונות הם הצליחו, לא אפשר להגיד שליטה כמו בחצי הראשון, אבל הם הגיעו למצב הזה שהם הצליחו לעשות שוב פעם, לעלות ליתרון. ושוב פעם אנחנו השתלטנו על קצב המשחק ויצרנו מצבים, רק שבמחצית השנייה היינו קצת פחות חדים בהתקפה. הייתה מוטיבציה מאוד גבוהה של השחקנים, היו הרבה מהלכים טובים, היו הרבה מצבי הבקעה, יש הרבה דברים טובים, אבל כמובן שבגדול מוכזבים מהתוצאה. הניימה לקח כמה כדורים טובים שם בשער, זה חלק מהכדורגל. לא נעים להתחיל את העונה כך, אבל זו רק תחילת הדרך. אנחנו נלך ונשתפר, כן.